לאן נעלמה ענת? הנה ענת, הילדה שנעלמה? כן, אבל זה קרה רק אחר כך. בהתחלה עמדה ענת לפני האקווריום והביטה בדגים. היא ראתה איך הם שוחים. למעלה, למטה, למטה, למעלה, מכאן לשם, משם לכאן. הדגים הקטנים שחו בשקט בשקט. שחו ושתקו, שתקו ושחו. המשיכו לשחות ככה עוד ועוד. וענת שבאה מהעיר לבקר את רון, הדוד שלה בכפר, עמדה והביטה בהם. הנה דג אחד ועוד דג, שני, שלישי ורביעי, שוחים, שוחים וממשיכים כל הזמן לשתוק. די, פתח כבר את הפה, דג. נו, למה אתה לא פותח אותו? נו. נו, תפתח כבר, זהו, ככה. תגיד מילה, בבקשה. לא רוצה? שיהיה, תעשו מה שאתם רוצים, דגים. גם הצמחים שותקים, כולם פה לא מדברים. עמדה ענת והביטה באקווריום עד שנעשה לה חם. אוף, הלוואי, הלוואי שגם אני הייתי יכולה להיכנס פנימה ולשחות שם. במים בטח קריר ונעים. אתם יודעים, דגים, שענת באה לבקר בכפר את הדוד שלה, רון, לראות כלב, עז, ברווזים ועצים, המון דברים יש כאן שאין בעיר. בבקשה, דגים שתקנים, תפתחו כבר סוף סוף פה גדול, ככה. תשמיעו כבר איזה קול. למה אתם לא אומרים לי אפילו מילה אחת? די, נמאס לי מכם. ביי. יצאה ענת והלכה. היא קרבה אל הדוד של אהרון שישב וקרא. אהרון. אהרון. מה? משעמם לי. מה? משעמם לי. משעמם לך? כן. את רוצה שנלך להשקות את העציצים? כן? בואי. ענת הסכימה. פתח רון את הברז. בסדר, יש לך מים? חיכתה ענת וחיכתה. מים זרמו לאט לאט בצינור עד ש... אוי! יופי, ככה תשקי את העציצים שגדלו. טוב? ענת חשבה שאם היא תשקה גם את עצמה, היא תגדל. איזו ילדה מצחיקה. מה את עושה? מה את עושה? מה את עושה? תגדל. אז תגדלי. בואי, בואי. לך לך את בגדים, בואי. בואי, את רוצה שאני אחיפך את השמלה הרטובה? בואי. תביא שמלה חדשה. רוצה את זאת? בואי, נשים לך את הסמלה הזאת וראש רגע, ידיים ועוד יד. וואו, איזה יופי. תגידי, את רוצה שאני אשטוף את הכלב שלי, כן? אחרי שענת התלבשה, התחיל רון לרחוץ את הכלב וענת עזרה לו. תביא לי את הצינור. בואי, עכשיו נשטוף את הכלב שיהיה נקי. הנה, הכלב עושה מקלחת. רואה? הוא לא אוהב את זה כל כך, כי קצת קר לו. אבל הוא חייב להיות נקי. די, די, די. בואי, נסבן אותו עכשיו? בואי, קחי קצת ביד, שימי עליו, תעשי לו ככה. כלב נקי. רואה? הנה, הכלב לא נהנה מהרחצה באופן מיוחד. אולי כי הוא פחד שיכנס לו סבון לעיניים, ואולי היה לו קצת קר. שכל הלכלוך יצא לו. את רואה איזה נקי הוא? עכשיו נשטוף לו את הסבון. הזוזי שלך ירקבי. הנה, עכשיו הכלב יהיה נקי, נקי. כל הלכלוך יצא. איזה יופי. נשטוף לך את הידיים? עוד הפעם עוד נרטבת? ענת ורון סיימו לרחוץ את הכלב. מה עכשיו? רוצה להתננב קצת ברסל? לא. למה לא?
מפחדת. מה את מפחדת? בואי, תנדדי אותי קצת, ותראי שזה בכלל לא מפחיד. תנדדי. רון, שהכי אוהב תמיד לנוח, התעייף מרחצת הכלב, והחליט עכשיו לישון. אם ענת מפחדת ולא מעוניינת להתנדנד, ישכב הוא בארסל, והילדה תנדנד אותו. למה לא? נד, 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 נד. ענת הניעה אותו, קדימה, אחורה, אחורה וקדימה. ככה, בדיוק. נהנתה ענת לנדנד את הדוד שלה, ורון היה נעים ונחמד להתנדנד. נד, נד, עצם עומת עיניו ונרדם. ומאסתה ענת המשיכה לנדנד את רון? לא. היא הסתלקה משם בשקט בשקט בלי להגיד מילה, נעלמה ולא העירה את הדוד שלה. הלכה לענת. לאן? זו בדיוק השאלה. בחצר גרו ברווזים, חומים, חמודים, וענת החליטה לבקר אצלם עכשיו. באה ענת והתקרבה, ופתאום נבהלו ממנה הברווזים. למה? מה הבעלה? חשבה ענת. אל תפחדו חמודים, אני לא אציק לכם. רק רציתי לשחק איתכם ולא להפריע לרון. ששש, גם החתול הולך בשקט כדי לא להעיר אותו. פיילה ענת בין העצים הגבוהים וכתפה כמה עלים. בשביל מה? סבלנות, עוד מעט נדע. בינתיים רון שנרדם לקח את העיניים. הוא התעורר מהשינה וראה שהאורחת שבאה מהעיר לבקר בכפר נעלמה. רון חיפש את ענת. ענת? ענתי? ענת? הוא חיפש אותה בין השיחים, אבל לא מצא שם אף ילדה אחת. ענתי? רון חיפש אותה בין הבגדים שעל חבל הכביסה, ולא מצא אותה בשום מקום, בשום פינה, לא כאן ולא שם. מי יודע לאן נעלמה ענת? היי, ראיתם את ענת? היא הלכה לשם. איפה? שמה. תודה, לכבוד. רון דאג לענת. הרי הילדה לא מהכפר, היא לא מכירה את הסביבה. איפה היא יכולה להיות? עכשיו הדוד ממש דאג לה. רון אפילו לא ידע שענת הגיעה. לאן? אל העז. ענת בכלל לא פחדה ממנה. וגם העז לא נבהלה מהילדה. ענת הגישה לעז לאכול מיני עלים הטעימים שהביאה לה. במיוחד, במיוחד בשבילה היא כתפה אותם. עכשיו אתם מבינים? תראו איך שתי אלה משחקות ביחד ונהנות. העז אכלה ודגדגה את ענת. הנה ככה. והיא לקקה אותה בתודה על הארוחה שהביאה לה. מה? אמרה העז, ובוודאי התכוונה להגיד. הייתי נורא רעבה, עכשיו אני שבעה. תודה רבה, ילדה חמודה. נהנתה העז, וענת צחקה. רק רון לא היה שמח בכלל, כי הוא דאג לענת. ענתי!
היי, כלב, אולי ראית את ענת? אבל גם הכלב לא ידע לאן נעלמה ענת. ענת! ובינתיים הגיעה שעת הצהריים. לא רק של העז, גם של הילדה שהייתה רעבה. וניגשה לעץ השזיפים שיש עליו המון המון פרי. חטפה ענת שזיף אחד, שניים, שעה וארבעה, ואספה את כל השזיפים בשמלה שלה. המשיכה ענת לקטוף עוד ועוד. דאגתי לך. למה את הולכת בלי להגיד לי? לא עושים ככה. תמיד שאת הולכת תגידי לי לפני. רון מצא את ענת. הוא שמח, אבל גם קצת כעס. למה? מפני שהאורחת הלכה ולא אמרה לאן. הוא דאג לה, אבל עכשיו הכל עבר. וגם נגמר הסיפור. שהתחיל בדגים, המשיך בילדה שנעלמה, ונגמר על יד עץ השזיפים כשהדוד רון מצא את ענת שהמשיכה לבלות בכפר ובאללה. ממש נהדר. מה שקרה לאפרוחים ברח וברחה? ולמה קראו להם ככה? בחצר אחת, על יד בית במושב, גר אבא תרנגול צבעוני וגדול שידע לקרוא בקול. ואיתו גר הבלול גם אמא תרנגולת, נחמדה וטובה, לבנה כולה, ולראשה קרבולת אדומה. לתרנגול ולאשתו היו בנים ובנות. זאת אומרת, אפרוחים ואפרוחות חמודים. כמה? 9. ביניהם לבנבנים, שחרחרים, וגם כאלה עם קטמים, רואים? קטנים קטנים שכל הזמן מתרוצצים על יד אמא ומחפשים גרעינים באדמה. למשפחת העופות היו הרבה שכנים. מי למשל? הנה, גברת אבזה. בכבודה ובעצמה מכף רגל עד ראש יא נורא גבוהה. אבזה הייתה אחת שמרימה את האף. זאת אומרת, את הצוואר. והייתה שם ארנבת לבנה, רכה, שמתנקקת ומתנקה, אלה אוזניים ארוכות ועיניים אדומות. ותוקים צבעוניים צפצפנים שמילאו את הכלובים בהמונים. כלבה שאוהבת לשתות ולשתות. תרנגולים צבעוניים. יונים ויונות ועוד ועוד ועוד. כל היום נשמעו במקום ההוא קולות ויללות, קרקורים וצפצופים, שירים וסיפורים. סיפור אחד התחיל בכך. שבליל ירח נבחה הכלבה הרבה וחזק במיוחד, והפריע לאפרוח הלבן ולאחותו האפרוחה השחורה לישון במנוחה. כך, לפנות בוקר, התרנגול קרא בקול, והעיר את שני האפרוחים כשרק נרדמו. בגלל זה קמו הקטנים עייפים באותו יום ומעוצבנים. הלבן והשחורה האלה לא הצליחו לנוח רגע גם בשעת מנוחת הצהריים, כי הרעש בחצר נמשך אפילו בין 2-4. הייתה שם כזאת מאומה ממש נורא. כל האפרוחים התרוצצו על יד אמא תרנגולת ורבו רוב הזמן. העופות, הדודות, נקרו באדמה וחיפשו גרעינים וקרקרו. קודקודה! ואלו אבק. והאבזג יגע. גא, גא, גא. והשמיע קולות רקע לארנבת שקרסמה ברעש וחפרה באדמה. היונים גם הן הרעישו בלי להפסיק דקה. אין מה לדבר. הייתה זו באמת באותו יום חצר בלי הפסקה. לכן, שני האפרוחים העייפים צפצפו. ציף ציף. ושאלו אחד את השני. איך נפתור את הבעיה? ולבסוף הם החליטו ברוב דעות. הכי כדאי לנו לצאת מכאן ולמצוא לעצמנו פינה שקטה יותר.
בלי שכנים ורעשים, צפצופים וקרקורים, יללות ונביחות. הם חיכו שהאדון תרנגול יסתלק, ואז יצאו האפרוח הלבן והאפרוחה השחורה בדרכם החוצה. הם החליטו להסתלק בשקט בשקט, שאף אחד לא ירגיש ויחליט פתאום להצטרף אליהם. והם סמכו שאם התרנגולת לא שמה לב בכלל שבמקום 9 אפרוחים נשארו לה פתאום רק 7. אבל אז מה קרה? הופ, ידיים גדולות הרימו את האפרוח למעלה, קרבו אותו אל הפנים של ילד אחד על יד הטוקי שעל כתפו, ולא נתנו לקטנטן להמשיך בדרכו. אחר כך, הילדה הזאת עם הציפורניים האדומות לקחה את האפרוחה השחורה על הידיים, עטפה ולטפה אותה. אוי ואבוי. רעדה השחורה. שרק לטפיל אותי מרוב אהבה. בינתיים, אם התרנגולת שמה לב ששני אפרוחיה הלכו, אבל היא שמחה עליהם והיא לא דאגה, והלבן והשחורה המשיכו הלאה בדרכם. ואז מה קרה? בעיה. האפרוחים הגיעו לגדר הגבוהה של החצר ולא ידעו איך לעבור אותה. ציף ציף, איזו צרה. חשבו האפרוחים. איך נצליח לצאת החוצה? בסדר, אין דבר. נחפש לעצמנו מקום לנוח בתוך החצר עצמה. למעלה הסתודדו זוג יונים. מדברים עלינו? סתם מתנשקים. נבהלו האפרוחים. ואולי הכלבה הגדולה מגלה את הסוד שלנו לחתולה הקטנה. אל תדאגו, קטנטנים. העיונים, הכלב והחתולה עסוקים בעצמם, ואף אחד לא מעניין אותם. המשיכו האפרוחים בדרכם הלאה בחצר, לחפש לעצמם מקום שבו יוכלו לנוח, פינה רחוקה ושקטה שיהיו בה לבדם. ואז מה קרה? הכלבה התחילה פתאום לדאוג לאפרוחים, והחתולה רצה והיללה. היא גילתה שהאפרוחים מתרחקים והלשינה לכולם עליהם. לכן מיירו הקטנים והמשיכו לחפש מקום רחוק ושקט שאף אחד לא ידע. ולבסוף הם מצאו את המקום השקט שחיפשו. איזה יופי של מקום. סמכו האפרוחים העייפים. סוף סוף אנחנו כאן לבד. צפצפו זה אל זה הקטנים ואמרו. ציף ציף, שקט שקט לעולם, רעש רעש אף פעם. מאושרים היו השניים עד השמיים וככה עברה שעה שלמה. ובחצר בינתיים, אם התרנגולת כמעט לא דאגה, היא ידעה שאף אחד מהאפרוחים שלה לא התרחק בלי להגיד מילה ולבקש ממנה רשות לצאת לטיול. מי שדווקא כן דאגה הייתה הכלבה. וגם החתולה, שרצה הלוך ושוב והיללה וחיפשה את האפרוחים החסרים. ואז מה קרה? שני הקטנטנים התחילו להשתעמם נורא בפינה הרחוקה שבה היו עכשיו לבד לבד. היה להם יותר מדי שקט באוזניים. מה לעשות? חשבו האפרוחים. חשבו וחשבו. החליטו. אולי הכי כדאי שנשוב הביתה. למה? כי אנחנו נורא מתגעגעים להורים, לאחים ולשכנים, ואפילו, אפילו לרעשים. לכן החליטו השניים לחזור בחזרה לחצר. אמרו ועשו. ובחצר הייתה כרגיל מהומה. התרנגול? קרה בכל. וכל האפרוחים, עם אמא תרנגולת, גם האפרוח הלבן והאפרוחה השחורה, המשיכו לקרקר ולחפש באדמה גרעינים כמו קודם. והאווזה ניצחה על המקהלה. לכל השכנים בחצר, כולם כולם, כשרק נודע להם מה עשו האפרוחים, התחילו לקרוא לאפרוח הלבן ברח, ולאפרוחה השחורה קראו ברכה. למה? הרי האפרוחים בכלל לא ברחו מהבית. הם חיפשו פינה שקטה כדי לנוח בה. כבר לא משעמם לכלבה במבה. הנה הכלבה במבה, וזו החתולה ביסלי, החברה שלה, שהבוקר לא בא לה לשחק איתה. וביסלי התחשק עוד לישון. ולכלבה לא היה אף חבר או חברה לשחק איתם. אפילו לא אחד. כי כל מי שקם עכשיו מהשינה התכונן לצאת לעבודה, לבית הספר, לגנון או לגן או למקום אחר.
ולכן לא היה פנאי לשום ילד, ילדה, אבא או אמא לשחק עכשיו עם במבה שהשתעממה ויצאה לחפש חברים. הכלבה בצד הדרך בזהירות רבה. על הכביש היא ראתה מכוניות שנסעו מהר, אבל במבה הייתה כלבה נבונה, ולכן נזהרה מאוד מהתחבורה. פתאום היא שמעה טרטור. היא בין העצים ראתה את אבא יושב על הטרקטור ונוהג בו, מסיע את הילדים. שמחה במבה ורצה לקראתם. רצתה לשחק איתם. נפחה הכלבה והתחננה, התקרבה אל הטרקטור והתרוצצה הנה והנה, אבל זה לא עזר לה. הבת ירה לגן, הבן לבית הספר, ואבא הסיע אותם לשם. המשיכה הכלבה לחפש חברים, אבל לא מצאה. לכן שבה במבה בריצה אל החצר ותקווה שאולי אולי החתולה ביסלי כבר התעוררה ותרצה עכשיו לשחק איתה, או שאבא חזר מהנסיעה ועכשיו יהיה לו זמן אליה. את אבא מצאה הכלבה יושב בדיר העיזים כמו בכל יום וחולב את העז. כמה ששמחה במבה לקראת אבא, היא רצתה לעזור לו, אבל אבא לא הרשה לה. הוא המשיך לחלוב את העז והחלב זרם בשני זרמים לבנים לתוך הכלי שלמטה. אחר כך אבא יעשה מהחלב גבינת עיזים טעימה. גם לעז לא היה זמן לבמבה. אבא המשיך לחלוב ולחלוב, ובמבה ישבה וחיכתה. היא ללה, ממש התחננה, עד שנמאס לה. לכן הלכה הכלבה אל לול התרנגולות, דש, שם אולי תמצא לעצמה חברות טובות. אבל העופות התרחקו ממנה. וגם היונים נבהלו מבמבה. למה? כי הן קטנות בהרבה. אבל הפרה הרי יותר גדולה מכלבה, נכון? לכן ישבה במבה ליד הרפת וחיכתה, רצתה שאחת הפרות תרצה להיות חברה שלה. אבל הפרה שהגיעה לא רצתה לשחק עם הכלבה. געתה הפרה ברוגז גדול. מו, מו, לא רוצה להיות חברה שלך. במבה לא הבינה למה גם לפרות כמו לאבא אין זמן לשחק איתה. פרה אחת אפילו הפחידה אותה נורא כשהראתה לה איזה זוג קרניים גדולות יש לה. הפרה נבהלה מהנביחות של במבה, ובמבה אמרה לעצמה, לא רוצה להיות חברה שלי? לא צריך. והמשיכה לחפש את אבא, שהוא ישחק איתה. אבל בדיוק עכשיו אבא התחיל לחלוב את הפרות. והפעם לא בידיים, כמו שחלב את העז, אלא בעזרת מכשיר חליבה שהרכיב על ארבעת האקנים של הפרה. במבה ואבא מחכים בסבלנות שהחלב יעבור דרך הצינור שמחבר את מכשיר החליבה אל הקד. אחר כך שפך אבא את החלב לקד אחר, ועוד מעט יביא אותו למקום שנקרא מחלבה. שם יכינו ממנו חלב לשתייה, ימזגו אותו למיכלים ויביאו לחנויות, ובחנויות יקנו אותו אנשים שאוהבים חלב טרי ונקי. אבא סגר את הקד ממש לפני הפה של הכלבה ואמר לה לא ללכלך, להתרחק, להסתלק. למה? במבה ממש נעלבה. הרי בסך הכל היא רצתה לשחק, כל כך משעמם לה. לכן החליטה
החליטה לחפש חברה או חבר במקום אחר. במקום שבו לא כולם עסוקים עד כדי כך. הלכה הכלבה הלאה. שיחה לחפש מישהו לשחק איתו, אבל לא מצאה. אף אחד. כולם בכפר היו עסוקים. פתאום שמע במבה כמה נביחות כאלה. מאיכן הן נשמעות? הלכה במבה בכיוון הקולות וחיפשה. כשמצאה, נכנסה מיד לחצר בריצה. היא הייתה בטוחה שהכלבים שנשמעו כל כך נחמדים, ישמחו לשחק איתה. אבל הכלב שעמד והכלבה ששכבה, בכלל לא שמו לב אליה. מה נשאר לה לעשות? רק להפנות אליהם את הגב. מגיע להם. המשיכה הכלבה לחפש חברים אחרים. הגיעה אל הסוסה, וקיוותה שאולי היא תהיה חברה שלה. אבל הסוסה, שממש באותו רגע אכלה קש, לא התעניינה במשחקים באמצע ארוחת הבוקר הטעימה. רבצה במבה וחיכתה. אחר כך המשיכה לחכות בעמידה. עד שנמאס לה והסתלקה. אבל הסוסה בכלל לא היה אכפת. היא זקפה אוזניים והמשיכה לאכול קש באדישות גמורה. ומי שדווקא היה אכפת לה, הייתה כלבה שחורה שהשתוללה מאוד כשראתה את במבה. יא אללה, איזה מגעילה. רגזנית כזאת ועצבנית נורא. מי צריך חברה כזאת? ובעצם מה הרגיז אותה כל כך? מה עובר עליה? יכול להיות שהכלבה הקהה השתוללה ככה מפני שיש לה גור קטן והיא שומרת עליו. מה, רק איתו היא רוצה לשחק? חשבה לבמבה. איזה מזל שהיא קשורה. אוי, לא. מה הוא עושה, הגור הטיפשון? הוא לא מבין את הסכנה הגדולה? הוא לא מעלה בדעתו מה יקרה אם הנשכנית תשתחרר ותפגע באנשים ובעלי חיים? במבה נבהלה. הכלבה התוקפנית הזאת יכולה לנשוך גם אותי. במבה המבועלת הסתלקה משם בכל המהירות. היא כבר התייאשה למצוא חבר או חברה, וחוץ מזה הייתה עייפה כל כך שהגיעה לדשא ושכבה עליו לנוח. אז פתאום בא אליה ילד וליטף אותה. אחר כך קרא לילד נוסף. ועכשיו הבינה במבה שהגיע לגן ילדים. היו כאן דעים וצעצועים והרבה ילדות וילדים נחמדים שכולם רצו להיות חברים של במבה. פתאום היו לכלבה הרבה חברים טובים והיא לא הייתה עוד בודדה ועצובה ומשועממת. הילדים ליטפו אותה והתפעלו ממנה ואהבו אותה ורצו לשחק איתה. כי במבה היא כלבה חמודה וטובה ונבונה שמעולם לא נשכה אף אחד. לכן אף אחד מהילדים בגן לא פחד ללטף אותה ולשחק איתה. היו לה עכשיו המון חברים. רוב ילדי הגן ואפילו הגננת דינה. איזה כיף לי, כבר לא משעמם לי בכלל. ועכשיו, עייפה, אך מרוצה, התכוננה במבה לשוב הביתה. היא יצאה אל הכביש ושם, איזה מזל, ראתה את המכונית של אבא חונה. חיפשה מסביב איפה הנהג, אבל מיד קפצה פנימה וחיכתה לאבא. בסבלנות. כעבור זמן הגיע אבא. שמח לראות את במבה במכונית. סגר את הדלת שלא תקפוץ החוצה חס וחלילה תוך כדי נסיעה. התניע את המכונית והשניים יצאו יחד לדרך. אוף, אני כל כך רוצה כבר להגיע הביתה, חשבה לעצמה במבה בזמן הנסיעה, ולספר לביסלי החתולה את כל מה שעבר עליי היום. כשהחתול מקס הלך למרפאה. כאן מרפאה לא של קופת חולים, אלא של בעלי חיים. זה שחובש כובע וקורא עיתון הוא רובי. והחתול שיושב עליו שמו מקס. יושבים בחדר ההמתנה גם שני ילדים עם ארנב חולה שעלה לו החום. וילדה עם חתולה פרסית יפהפייה ששמה היידי.
איך שהחתול ראה את החתולה, הוא נדלק עליה. אבל, כדי שהחתולה לא תדע שהוא התאהב בה, הוא עשה את עצמו קורא בעיתון שאיידי תחשוב שהוא חכם וקורא עיתונים של גדולים. מקס החתול המאוהב היה מעוצבן, כמו שאפשר לראות לפי הזנב שלו. הוא קצת פחד. לא, לא מהחתולה כמובן, מהרופא. מקס נפצע ברגל, והוא דאג שאולי יכאיב לו הרופא. רובי אומנם הבטיח לחתול שיהיה בסדר, אבל אולי הוא טועה, ואולי הרופא כן יכאיב לו, ומה יהיה אם מקס לא יוכל להתאפק ומרוב כאב הוא יילל ויבכה והחתולה היידי תשמע, והיא תחשוב שהחתול הגדול הוא יללן ופחדן ומקס יתבייש ולא יהיה לו נעים. והכי גרוע, שאולי בגלל זה היא לא תתאהב בו בסוף. נכנסו נערה עם שיער חלק ופודל עם שיער מטולטל ומחסום על הפה וחיכו גם הם. הרופא הכניס את הארנב, שלמרות שהיה אחרון בתור נכנס ראשון כי היה לו חום. השפן הקטן שכח לסגור הדלת, הצטנן המסכן וקיבל נזלת. אבל החולה הקטן היה ארנב מצונן ולא שפן. ותגידו לי, למה אתם באתם איתו היום? יש לו נזלת? אתם השארתם את הדלת פתוחה? לא השארתם פתוחה? אז מה זה שיש לו כל כך הרבה נזלת? הוא עושה גם הרבה אפצ'י? כן? בוא נסתכל בפה. בדק הרופא את הארנב. הוא ראה שיש לו אודם בגרון, אבל הוא לא התרגש. הוא אמר, אני אתן לכם סירופ, ואתם תיתנו לארנב 3 פעמים ביום. בתוך יומיים, 3, הארנב יבריא ויהיה בריא כמו קודם, וימשיך לרוץ בכלוב ולאכול גזר בדיוק כמו שהוא אהב לעשות לפני שהוא קיבל חום. אחר כך הוא לימד את הילדים איך גוזרים לארנב את הציפורניים, כדי שהוא לא ישרוט לעצמו באוזניים. חתכנו כולה. זה הכל. קחו אותו עכשיו הביתה. כך. בגמר הבדיקה אמרו הילדים שלום ותודה, ויצאו מן המרפאה. עכשיו היה מקס צריך להיכנס, אבל הוא ויתר על התור שלו לאהובתו החתולה. למה? גם מפני שהוא התאהב בה, וגם מפני שהוא לא רצה שהיא תשמע אם פתאום הוא יבכה אצל הרופא. חתול קיווה מאוד שאם במקרה הוא יעשה בושות במרפאה, היידי כבר לא תהיה שם. היא כבר תצא והיא תתרחק והיא לא תשמע והיא לא תראה שום דבר. בא הרופא לחדר ההמתנה, קרא לילדה איה ולקח את החתולה שבאה איתה. השתיים נכנסו לחדר הטיפולים. והיידי לא פחדה בכלל, היא בכלל לא חשבה על הרופא, רק על מקס. הוא מאוד מוצא חן בעיניי, הוא מאוד מנומס שהוא ויתר לי על התור שלו, חשבה היידי. יו, איזה עיניים כחולות משגות יש לו. בינתיים הכין הרופא את זריקת החיסון שהחתולה תקבל היום בפעם הראשונה. עכשיו הזריק להיידי זריקת חיסון קטנה וכמעט לא מכאיבה. החתולה היא ללה רק יאו, אחד קטן, ודי. אחר כך, מכיוון שהילדה סיפרה לרופא שהיידי מתגרדת, הוא הביא מסרק מיוחד עם שיניים צפופות, כזה כמו שבודקים לילדים אם יש להם קנים. הרופא סרק את היידי כדי לראות למה מגרד לה. סרק היטב היטב, בדק את המסרק ומצא בין השערות פרעוש אחד. רק שמקס לא ידע, חשבה החתולה. ועכשיו הרופא בדק לה את השיניים וגם את הגרון והקשיב ללב של החתולה שהוא במצב תקין, ונתן גם לאיה הילדה לשמוע את פעימות ליבה של החתולה. הרופא עשה להיידי בדיקת אוזניים.
עם אותו מכשיר בדיוק כמו שעושים לילדים. ואיידי, למרות שהיא הייתה קטנה, התנהגה כמו גדולה. כל זמן הבדיקה חיכו מקס ורובי בחדר ההמתנה. ובינתיים, עד שהרופא יכין להיידי את פנקס החיסונים, היא שיחקה עם איה במשחק... שים ידך על ידי, אני שלך ואת שלי. ככה נוכל לשחק מקס ואני, אם ניפגש. חשבה היידי לעצמה, והרופא סיים בינתיים להכין את פנקס החיסונים. הוא רשם את הכתובת שם גרה משפחת החתולה, בבית גבוה, קרוב למרפאה. היידי החתולה ואיה הילדה יצאו. ומי נכנס? מקס ורובי. החתול רצה שהטיפול ייגמר כבר, כי הוא חשב על היידי, והוא נורא רצה ללכת אחריה ולראות אותה. כשרובי סיפר שמקס נפצע ברגל, הביט הרופא בפצע. כי חתולים יש להם נטייה ללכת כל זמן את הפצע. והפיז עליו יוד סגול, שהוא, כמו שאומרים, מרפא הכל. היוד קצת שרף למקס החתול, אבל זה עבר מהר מאוד, והרופא לקח משחת אנטיביוטיקה כדי לשים לו בדיוק על הפצע כדי שיתרפא מהר. אבל גם את האנטיביוטיקה מקס החתול לא אהב, בכלל לא, וניסה להוריד כל הזמן את התחבושת מהרגל. אחר כך, חבש לו הרופא את הרגל, תחבושת גדולה ולבנה. ומקס התחיל כבר להירגע, לאט לאט. מתנהג ממש יפה כבר. ואפילו הרופא שיבח אותו. ואחר כך, כשרובי דיבר עם הרופא על היידי היפהפייה שגרה כאן בשכונה, החתול הפסיק להילל והקשיב, וכך נודע למקס איפה גרה החתולה, ואפילו שהיא ממשפחה טובה. אחר כך נפרדו רובי והחתול מהרופא ויצאו מהמרפאה. מקס הלך לאט לאט, הוא צלה בגלל המכה, אבל הוא קיווה שאולי אולי היידי עוד בסביבה והוא יוכל לפגוש אותה. וכך הגענו לסוף הסיפור, אבל אולי זו בעצם רק ההתחלה של סיפור חדש על אהבתם של מקס החתול והיידי החתולה. Thank you.